היי, שלום, זה כפיר. היום רציתי לדבר על איך סופגים רעש מתופים, את האקו, את הרזוננס, כשיש הד, אם מנגנים במקלט או בחדר חזרות או כמקליטים תופים. מאוד חשוב לבודד את הרעש, שלא יהיה רעש רקע יותר מדי, שלא תהיה זליגה. קודם כל, כרגע אין לי משתיקים, אני בתוך חדר. כמו ששומעים, יש פה הד, יש פה רעש מאוד, מאוד חזק. מה שאפשר לעשות, יש כמה שיטות. שיטה ראשונה, פשוט לוקחים נייר טואלט, מקפלים אותו לגוש קטן כזה, שמים מסקן טייפ רגיל, אני מניח אותו איפה שאני רוצה, שיהיה נוח, שלא יפריע. וכבר זה אותם לי חלק מהרעש. אני יכול לשים פה עוד ניירות איפה שאני רוצה. הכל תלוי בסוג החדר וברעש שאני רוצה לבודד. עוד שיטה, יש טבעת מיוחדת לפי גודל. פה כרגע זה טבעת שמתאימה לסנר, אני פשוט מניח אותה על האור, והיא כבר סופגת לי בצורה מדהימה. זה עם שיטה מצוינת. ועוד שיטה אחת, פטנט נחמד מאוד, זה נקרא מונג'ל. זה חתיכות סיליקון מיוחדות, אני פשוט מניח אותן איפה שאני רוצה. שוב, הכל תלוי בחדר, בגודל, ברעש שאני רוצה לספוג. אני מניח. וזה סופג לי את האור, פשוט פטנט מעולה. אני יכול לשחק עם זה איך שאני רוצה. אם יש לי רעש מנקודה מסוימת, אני פשוט ממקד את המונג'לים שלי פה. וזה עובד יופי, גם על הטמטמים זה יכול לעבוד לי בצורה יפה. עכשיו יש רעש חזק, פשוט סופג. והסט שלי כבר נשמע אחרת. גם על הפלור אפשר לראות שיש דבק עם נייר. כרגע כל התופים אטומים בצורה כלשהי. וזהו, ואפשר להתחיל לעבוד, להקליט, לעשות חזרה כבר בצורה הרבה יותר טובה. אז זהו להפעם, נתראה בסרטון הבא. להתראות.